והיום עשה אדוני נגילה ונשמחבו. אז אנחנו עכשיו נתחיל את הלימוד של המשנה הראשונה של ספר יצירה. במבט ראשון המשנה קשה לפינוח, אבל כפי שהזכרנו בסוף הפעם הקודמת, כשמבינים שמשנה למעשה פרשנות לפסוק שפותח את התורה, הרבה יותר קל לפחות להתמודד עם המשנה. אז נקרא עוד פעם את המשנה, ושוב פעם על הלוח נסוק באיך המשנה הזאת למעשה בא לפרש ואת הפסוק הבאמת חידתי בראשית א' א'. ב-32 נתיבות פליאות חכמה חקק י' השם צבאות אלוהי ישראל, אלוהים חיים ומלך עולם, אל שדי, רחום וחנון, רם ונישא, שוכן עד וקדוש שמו, מרום וקדוש הוא. וברת עולמו בשלושה ספרים, בספר וספר וסיפור. עכשיו, למעשה משנה כאן מגיבה לפסוק ראשון של התורה. יש בראשית, והזכרנו שבתרגומים הקדומים של בראשית מתרגמים בראשית כבחכמה, מתוך תפיסה שמופיעה באופן גלוי בספר בכתובים, בספר משלי, גם בספר איוב, על עולם נברא מתוך החכמה. ולכן בראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ, ובחכמה ברא אלוקים את השמיים והארץ. עכשיו, מה שספר משלי לא מסביר, מה זאת החכמה שמתוכה נברא שמיים והארץ. אז למעשה ספר יצירה מנסה לפרט מהי החכמה הזאת? ולכן בספר יצירה עוסק מתוך חכמה ב-32 נתיבות פליאות חכמה. ומי שיכול לקרוא את כתב יד, אז הכל בדף שלכם. ורואים, חווים כבר את הקשר לספר משלי, שבמשלי מה שאנחנו אמרנו, אומרים הבוקר את הפסוק, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, המילה נתיבות, כאשר נתיבות נאמר על החכמה, אנחנו רואים שהחכמה היא התורה, אבל באופן ישיר ספר משלי עוסק עם החכמה, לחכמה יש נתיבות, ומתוך הנתיבות של החכמה נברא העולם. ספר יצירה בא להגיד לנו, אנחנו באים להסביר לך מה זה הנתיבות של החכמה. ויש 32 נתיבות פליאות חכמה. עכשיו, וקודם כל נגיד מילה, כמה מילים על החכמה. יש גמטריה מאוד מפתיע, כמעט הייתי אומר מצחיק, שחכמה בגמטריה גולם. והרי כמעט מצחיק שבדרך כלל בפרקי אבות אנחנו עושים ניגוד בין הגולם לבין החכם. אבל דווקא, וכאן, את מה? חכמה זה גמטריה גולם. ובמשמעות של הדבר הזה, חכמה נחשב משהו גולמי. ומתוך אבל בוודאי בקבלה המציאות, וזה איך מן החידושים הגדולים, שאנחנו כל הזמן אנחנו נעסוק בזה, להבין שמציאות גולמית לא פחות, לא ירוד יותר ממציאות מפותחת, אלא דווקא מציאות הגולמית הוא מבטא משהו יותר גדול, יותר עמוק. אז אולי בוא נשמע מכם, למה מציאות גולמית חכמה בגמרת שגולם דווקא מצד הגולמיות יכול לבטא משהו יותר גדול. אז אנחנו חושב, התחנכנו הפוך.
שדבר שהוא גולמי מכיל בתוכו כל מיני אפשרויות. ומאוד נפתח את זה בהמשך, אתם תראו, אבל המצב הכאילו פרימיטיבי, הגולמי, הלא מפותחת, מכיל בתוכו אין ספור אפשרויות. ודווקא שאני בוחר בנתיב מסוים ואני מפתח את הדברים, אני גם כן צמצמתי אותו. אז חכמה בגמטריה גולם בא לבטא את הרוחב, את האינסופיות בפוטנציאל שיש את החכמה, ויותר מאם זה היה מדובר על משהו מפותח. אז חכמה זה הגולמיות, או מה שרמב"ן כותב בפירוש לתחילת התורה בספר בראשית, את היולי. והגולמיות של החכמה מתפרטת, שמביא את הפיתוח, ב-32 נתיבות פליאות חכמה, שלמעשה זה הנושא של הספר. הספר עוסק ב-22 האותיות, רוב הספר עוסק בשפה, למעשה מתוך 6 פרקים, 5 פרקים עוסקים בשפה, מתוך תפיסה שהשפה זה כוח יוצר. העניין של ספר יצירה לבין שדיבור ושפה יש בה כוח יצירה. אז זה 22, שיש 22 אותיות יסוד, ויש את 10 ספירות, שביחד, שזה נושא של פרק א', 10 ספירות ו-22 אותיות, ביחד 32. ואז זה למעשה הנושא של הספר. יש אפילו גרסאות שבמקום להגיד ב-32 נתיבות חכמה, כתוב 32 נתיבות פליאות חכמה, זה פשוט כותרת לכל הספר. עכשיו, כמו כל דבר בספר יצירה, כמעט כל מילה וכל פרט יש ומצאו דרכים להעמיק בו. ולכן בפשט 32 זה פשוט 22 פלוס 10. אבל העניקו המון משמעות למספר 32. קודם כל 32 זה לב, נכון? 32 למד ב' לב. והלב מאוד משמעותי בספר יצירה. אפילו למרות שהזוהר הקדוש מאוד שמח והתפתח בספר יצירה, אולי אחד מהבדלים הכי בולטים מהזוהר הקדוש בספר יצירה הוא איפה נמצא העיקר. בזוהר הקדוש המון עוסקים עם המויכים, עם הראש, עם החכמה, הבינה והדת שקשורות לעונות השונות של הראש. ואילו בספר יצירה, נקודת הקודש הוא נקודת האמצע. ובספר יצירה עוסקים הרבה עם הלב, מוזכר הרבה את הלב, וגם מדברים על הלב כמלך על כל הנפש, על הגוף. אז קודם כל 32 זה לב. בתיקוני זוהר, דבר שמופיע גם בהרבה פירושים, מציינים שבפרק א' של ספר בראשית, שזה התשתית של כל העיסוק שלנו, שמו של הקדוש ברוך הוא אלוהים מופיע 32 פעמים. כאשר זה לא רק 32 ולא 32, אבל גם יש איזשהו פירוט בתוך ה-32 שמאוד מתאים ל-32 נתיבות, שיש 10 מאמרות, נכון? 10 מאמרות שבו נברא עולם שיאמר אלוקים, ואז זה 10, וזה כנגד 10 הספירות. ב-22 אחרים יש גם חלוקה של 3, 7, 12, כמו שנראה בהמשך שה-22 אותיות מתחלקות לשלוש קבוצות, 3 אמהות, 7 כפולות, 12 פשוטות. גם בברקסברג א' יש 3 פעמים ויעש אלוקים, 7 פעמים ויער אלוהים, ו-12 בלי איזה כינוי מיוחד. אז תיקוני זוהר כבר מציין שה-32 חושף לנו משהו או רמוז בפרק א' של בראשית עם השמות אלוהים. 32 גם מספר השיניים שיש לנו,
וכאמור, סף יצירה עוסק המון עם התחום של הדיבור. ובפירוש המופלא לסף יצירה של רב ארי קפלין, שהיה פיזיקאי לפני שעבר לקבלה, מסתמס המון בהבנות בתחום של המתמטיקה והפיזיקה, בהבנת הקבלה, גם מציין שבסף יצירה, נראה בהמשך, מציג שלעולם יש חמישה מימדים. אם חשבתם שלוש מימדים, וזה הגיע איינשטיין עם ארבע מימדים, אנחנו נראה שלעולם יש חמישה מימדים. כן? נמשיך רב סיוון ונגלה על מה זה חמישה מימדים. אבל הוא מציין ש-32 לוקח את המספר הראשון של ריבוי, השתיים, לכוח 5, 2 כפול 2 כפול 2, אז אנחנו מגיעים ל-2 לכוח 5, מביא אותנו ל-32. והרמב"ן לקינוח, טוב, אפשר לתת עוד הרבה פרשים ל-32, אבל אולי עוד אחד, מה שהרמב"ן מביא בפרשו לספר יצירה, הרי חכמה הוא גם התורה, נכון? ספר משלי מדבר על עולם נברא מתוך חכמה, אנחנו יודעים במדרש, עולם נברא מתוך תורה, וכידוע, התורה פותחת בעוד ב' בראשית, והתורה מסיימת בעוד למד, לעיני כל ישראל. אז למד ב' הוא גם מרמז על הלכיל בתוכו את כל התורה. בסדר? אז למדנו, המשפט הראשון, מקווה שכבר הרבה פחות מיים ממה שהיה בהתחלה, במקום פירוט של בראשית, בראשית זה בחכמה, בחכמה נברא עולם, באיזה חכמה, ב-32 נתיבות של חכמה, שבהמשך נלמד עליהם הספירות והאותיות. אוקיי? כפי שאומרים, so far so good, נכון? אז בואו נתקדם. עכשיו, יש, בפסוק של בראשית, יש בראשית ברא אלוקים, והמילה ברא נראה בהמשך, אבל בינתיים יש מילה קצת אחרת, חקק, ויש פתאום ריבוי מאוד גדול של שמות. עם תחילת פסוק הראשון של התורה, הסתפקנו באלוהים בשם אחד, בסף יצירה פתאום יש המון המון שמות כאן. יא, הוויה צבאות, אלוקי ישראל, אלוקים חיים וכו' וכו'. ומה כל השמות האלו? מה זה בא להגיד לנו כל הריבוי האלו של השמות? ומה זה החקק הזה? בהמשך יהיה כתוב ברא. אז מה מוסיפים גם חקק? ויש כאן נקודה מדהימה. תתעוררו, יש את ה... באופן פשוט, מי הסובייקט כאן? מי הסובייקט שעושה את הפעולה של חקק? לכאורה, השמות האלו. כאילו במקום להגיד, כאילו, ומשום מה, במקום להגיד חקק, הקדוש ברוך הוא, חקק, משום מה, אומרים לנו כל מיני שמות וכל מיני, בעריכות גדולה, זה קצת משונה, אבל... לכאורה זה קריאה ראשונה של הטקסט. הדבר המדהים כאן, שנראה שהפירוש הנכון כאן, עכשיו נביא כמה הוכחות לדבר, אבל זה רק יתעצם בהמשך, שהסובייקט זה לא את כל השמות האלו. השמות האלו, יא, הוויה צבאות, אלוקי ישראל, אלוהים חיים וכולי, זה לא הסובייקט. הדמות שעושה את פעולת חקק אלא הפוך, כאילו זה האובייקט, התוצר של חקק אלו השמות האלו, וזה דבר מופלא ומדהים. אם רק את זה תבינו מספיק, שיש משהו נורא מבלבל, יש כל כך הרבה שמות לקדוש ברוך הוא, מה השם האמתי שלו? למה יש לו כל כך הרבה שמות? וחלק של התשובה, בתיקוני זוהר כתוב שהקדוש ברוך הוא לית לי שם ידוע. תיקוני זוהר מביא את עשר הספירות, מביא כל מיני שמות,
מה זה מרק? אבל הקדוש ברוך הוא באמת אין לו שם ידוע. הוא ממלא את כל השמות. ובלעדיו השמות הם כמו גוף בלי נשמה. הדבר המדהים שצריך להבין כאן, שהקדוש ברוך הוא מעל לשמות. השמות הם לבוש, איזה ביטוי, איזה דרך הופעה. אבל הקודש בעצמו, אלוהות בעצמה, הוא מעל למילים, מעל לשפה ומעל לשמות. שם זה גם הגדרה. השם זה דבר שמצמצם. אבל אם מבינים שיש רובד אינסופי באלוהות, הרובד האינסופי של אלוהות אין שמות. הוא מעל השמות. הוא לא מצטמצם לשמות. ולכן צריך להבין שהשמות האלוהיות זה לא תחילת הסיפור. זה סלב. סלב בהופעה אלוהית בתוך העולם. סלב בבריאת העולם הוא הסלב של האינסופיות. שהוא מעל הכל, מתגבש, מקבל צורה, מקבל לבוש, מקבל צורה, הופעה במציאות, וזה בצורה של השמות. ואם כן, הקטע מאוד מובן. בנוסח שיש לנו כאן, נוסח הגרא, אני חושב שזה הגרא שמצביע על כך, שניתן לראות שהסך הכל של השמות האלו, כמה מילים, מכמה מילים זה מורכב? בואו נמיד לספור כאן. נכון, 22. יש 22 מילים, ותלוי איך מחלקים את זה, אבל ניתן לראות כאן 10 שמות. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על 32 נתיבות פליאות חכמה, שהחכמה מתפרטת ל-32 נתיבות, הנה, יש כאן 22 מילים שמכילים מתוכו 10 שמות. יש ספר קבלי קדום, שערי אורה, של יוסף ג'יקטילה, שבנוי על 10 שערים, שלוקח את 10 הספירות, ומראה שכל אחד מהספירות קשורות לאחד מהשמות האלוהיות. זאת אומרת, השמות של אלוהים הם קשורים למרחב של הספירות. הם קשורות למרחב של איזו הופעה אלוהית. אבל זה מה שנחקק, זה חלק של התאבות של המציאות. אבל הדבר הגדול להבין כאן, שהרעיון אלוקי מאוד מתרחב. שאלוהות הוא מעל למילים, מעל לאותיות ומעל לשמות. אז מי הסובייקט? הסובייקט הוא ישות או חוסר ישות, שאין ישות, יש כבר בריאה. האין, העין שאין בו שם. אז כאילו חלל, חלל, ריק, חקק את השמות האלו. אז הדמות של הסובייקט, הדמות של היוצר, הדמות מי חוקק, לא מופיע כאן בקטע, שהוא לא יכול להופיע, שהוא מעל, מעל השמות. אז זה באמת יסוד יסודות. או כמו בספר איוב כתוב, החוכמה מעין תימצא. זה בא מהעין, העין הוא המעבר. כאן אנחנו עוסקים עם החוכמה. אבל מה מקור החכמה? החכמה מעין תמצא. וזה באמת דבר אדיר, זה פשוט תובע מאיתנו להרחיב את התפיסה שיש לנו של אלוהות. שזה חלק של העבודה שלנו. להבין שדווקא קבלה עם כל ריבוי של הספירות וכדומה, הוא לא מצמצם לנו את אלוהות. הוא לא הגשמה, בסוף זה הפוך מהגשמה, הפוך מהצורה. שלהבין את כל הסיפור זה להביא אותנו למקום, לעמוד לנוכח אלוהות שהוא מעבר, מעל לכל הצורות, מעל לכל המילים. והדבר הכל כך חשוב הזה, שיש בעיניי חשיבות בלתי רגילה, וזה חוזר למה שאמרתי קודם, להבין שמציאות גולמית יותר גדולה
אולי חכמה בגמטריה גולם, קרי החכמה יותר גבוהה מהמציאות מוגדרת, כמו שהאין סופיות גדולתו הוא שלא מצמצם בכל הגדרה בכל שם. למעשה מרן רב קוק מדבר על זה בספר אורות, יש מאמר בחלק שנקרא זירונים שכתוב יסורים ממרקים, והוא דבר שחלק של המסע של העולם הוא לזקק את השפה והבנה האלוהית. כשהרמב״ם הגיע ואמר אין גוף לאלוהים, במבט ראשון זה הוריד את המיין האלוהית, שמה פתאום אתה הופך לאלוהים במקום משהו כזה עם גוף ענק וגדול, רמב״ם זה הרבה יותר, עם מקום באיזושהי צורה, זה נשמע חצי כפירה. אבל עם הזמן אנחנו מבינים איך שהרמב״ם הציל את אמונה ונתן לנו תפיסה הרבה יותר נשכבה של ההוויה האלוהית. רב קוק כותב שגם האתאיזם נמצא בהתנגשות עם אמונה, בסוף תובע באמונה להגיע להבנה מזוקקת, מדויקת, עמוקה יותר של האלוהות, להשתחרר מן היש ולהגיע לאין, אבל לא אין של כלום, אלא אין של העין, של המציאות שהוא בלתי נתפס בגלל שהוא המעבר, שהוא המקור של היש. עכשיו, רב קוק כותב שמה, שאפילו השם אלוהים, אלמלא היינו מבינים שזה ניצוץ, גילוי של ניצוץ של משהו הרבה יותר גבוה, היה בחינת עשיית פסל לדבר על הקדוש ברוך הוא כאלוהים. עכשיו הרעיון הזה נמצא גם כן בתחילת הזוהר הקדוש. היה לי פעם חבר שהוא החזיק את עצמו קצת ככופר. והוא כל הזמן ננסה לזעזע אותי. הוא היה מגיע עם כל מיני רעיונות, פירושים של התורה, כל הזמן ניסה לזעזע אותי, כל פעם שהוא בא מאיזשהו רעיון, תמיד אני מוצא את זה בזוהר או באיזה מקום אחר. אז אחד הוא אומר, זה שנות ה-90, זה הרבה לפני שנולדתם, אז כל הרובן. אז הוא בא ליום אחד, אמרתי, יודע מה? אני רוצה לתת לך פירוש, מה זה בראשית ברא אלוהים? אמרתי, יודע מה זה הפירוש? אמר, בראשית, זה כמו סיפור, זה לא אלוהים ברא בראשית, זה בראשית ברא אלוהים. אלוהים זה נברא. הרי, אבל מה זאת אומרת? אז כנראה שהקדוש ברוך הוא בהשתלשלות את העולם, ובראשית בהתחלה הוא ברא אלוהים. ובאמת יש משהו דומה לזה באיזה תאות שפחדו שיעשו את בתרגום ה-70 בסיפור במגילה. אבל הראיתי לו שמשהו, למעשה זה מה שכתוב בזוהר הקדוש. בתוך הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש רואה שהיה בריאת העולם, הבריאת העולם מתחיל מתוך האינסוף. בתוך האינסוף אתה מגיע לאיזו נקודה של ראשית. הנקודה של ראשית מזוהה עם החכמה, של בראשית זה החכמה, ומתוך החכמה יש איזשהו הצלה שבו נברא אלוהים. שאלוהים זה לפי הזוהר בכלל, לפי הזוהר, יש קטע אחר בזוהר, אולי נדבר עליו פעם, של מי, פסוק בישעיהו, מי ברא אלה, מי ברא אלה, שזוהר אומר שמה זה אלוהים? אלוהים זה מי, הוא, שמתגלה מתוך הבריאה של אלה, ובסוף נברא אלוהים. זה אולי כשנגיע לזוהר נעסוק בזה הרבה, אבל למעשה התפיסה של הזוהר, השם אלוהים הוא ביטוי של איזו הוויה אלוהית שכבר יש איזו הופעה, מופיע במציאות, לא באופן גשמי, באופן רוחני, אבל זה שיש שם זה כבר צמצום מהאינסופית. אלא מהי הסכנה באותו הסיפור במסכת מגילה, שאמרו שתרגמו את התורה ליוונית, שינו מאלוהים בראשית ברא אלוהים לאלוהים ברא בראשית, שלא לטעה. שצריך להבין שברא, הזוהר כותב, ברא זה לא משהו אחר. זה לא שיש אלוהים אחד בשמיים ויש אלוהים שנברא
מובן, נברא מובן של איזה משהו אחר. אלא צריך להבין שאלוהים אחד, ואלוהים אחד לפעמים יכול מתבטא במילים, בשמות והכל, צריך להבין שזה אותו השם אחד, ולא שיש שתי רשויות בעולם חלילה. אוקיי, אז למדנו כאן נקודה מאוד חשובה. למדנו שהשמות זה דבר שנחקק. ולכן נחקק אולי יותר, יותר מדויק מנברא. נברא יותר ניתן להתבלבל. נחקק, מה זה נחקק? נחקק זה כמו יש פסלן ויש איזשהו שיש. הוא לא מוסיף משהו חדש. הוא חושף, הוא נותן ביטוי למשהו שכבר קיים. באותו מידה מתוך האינסוף, באור אינסוף, נחקק את השמות. השמות זה לא משהו אחר ממה שהיה בהתחלה, אלא מתוך אלוהות האינסופית נחקק את השמות האלו. אוקיי, כשאנחנו מתחברים לשם, צריך להבין חיבור לשם, לאלוהים, לשם הוויה והכל, חלק זה מילה, שם, שמחבר אותי למציאות שהוא מעל השמות. אז נראה לי שהתקדמנו עד החלק השני של המשנה. נכון? אנחנו יודעים מה זה ב-32 נתיבות להיות חכמה, ואנחנו יודעים חקק עם ה-22 מילים, אשר שמות, אנחנו לא יודעים בדיוק מה מאפיין כל אחד מהשמות האלו, זה מעבר למסגרת של ספר יצירה בכלל. ושוב פעם, זה למשל דבר שעסק בספר שערי אורה של רב יוסף ג'יקטילה, שעוסק בכל שם ושם, הקשר לכל ספירה, ומעמיק בזה. טוב, אז בואו נתקדם. הוא ברת עולמו, ברת עולמו, הנה, יש ברה, יש גם ברה בסוף. אלוקים את השמיים ואת הארץ, שאת השמיים ואת הארץ זה עולמו. אוקיי, אז גם כמו הפסוק הראשון של התורה, גם בספר יצירה, זה בראת עולמו. אבל מה מוסיפים כאן? הדבר שמוסיפים כאן זה את שלושת הספרים. יש לי שאלה? כן. זה שברא זה העין שברא או שלושים? תראה, אז אני חושב שיש את ה... בסוף הכל זה אחד. אז בהמשך הפרק יהיה איזושהי השתלשלות מאלוקים חיים, לרוח אלוקים חיים, לרוח מרוח, לאש, למים, ולכן אותו אחד יש כל מיני סלבים בהצלה, השתלשלות. ולכן בסוף זה... זה אותו, זה הכל המעבר, אבל הכל המעבר שמתבטא מתוך הלבושים. יש, הרעיון של לבושים זה רעיון מאוד מאוד משמעותי. הלבושים זה בא להגיד שיש איזו מהות פנימית, שהוא הדבר הגדול, והוא מתלבש. הלבוש הוא הדרך הופעה, כמו בגדים שלנו זה דרך הופעה. להגיד שהקדוש ברוך הוא, יש את המהות האלוהית, ויש את הלבוש, את צורת ההופעה. עכשיו פעם, לפני שישיבה נרסה, אז פעם הוציאו פעם לפורים איזה אוסף של סיפורי פיירי טיילס, אבל כל אחד עם טוויסט קבלי. אז היה את הסיפור של בגדים החדשים של המלך. אז, והפאנצ' ליין של הבגדים החדשים של המלך, שהוא יוצא החוצה וילד צועק, המלך! הוא רק לבושים. שזה באמת הרבה יותר קטלני להגיד שמלך הרום. מלך הרום זה עדיין המלך. להגיד שהמלך הוא רק לבושים, הוא להגיד הפוך. אין מלך. יש רק לבושים, יש רק את רק חיצוניות, רק את הלבוש החיצוני, ואין התמות, אין באמת כאן מלך. אז חבר'ה, אז הרבה יותר עדיף להיות המלך הרום מלהיות המלך רק לבושים. טוב. את מה? בטח. אמרנו חקק ובעצם בסוג של צמצום וכאילו בעקבות כל השמות של הקדוש ברוך הוא אנחנו מבינים שהציטוט אדם כאילו הריבוי של השמות, כי לא היינו מבינים את זה אם הוא היה כותב שם אחד כאילו של הקדוש ברוך הוא.
ואני חושב שזה, אני חושב יש משהו מהותי. היות שהתחלנו לדבר על 32 נתיבות פליאות חכמה, אז לראות שהסלב הכי בסיסי של חקק אכן משאיר אותנו בריבוי של נתיבות, שהלכנו אל ריבוי, לא, שחלק של המסר הלכנו אל ריבוי, יש ריבוי של 10 שמות. במובן מסוים, אם יש שם אחד, אדם יכול לחשוב ששם אחד זה באמת המהות. כשיש 10 שמות, כל אחד מבין ששמות זה לא המהות. כן, כן. ובאמת, בזוהר הקדוש מתחיל גם בקטע של חקק, חקק בתהירה אילאה, באור העליון, שכנראה מקביל למה שיש כאן בקטע. טוב, עכשיו, בורת עולמו, יש באמת, זה בורת השמיים ואת הארץ, אז כאן מה מוסיפים לנו בקטע? מוסיפים שזה היה עם שלושה ספרים. בשלושה ספרים יש המון פירושים על מה המשמעות של שלושה ספרים. קודם כל, עולם של שפה, עולם של אותיות, ספר יצירה מחלק לשלוש קבוצות, האימהות, הכפולות והפשוטות. גם שלוש בכלל הוא באמת מספר מפתח מאוד מאוד יסודי של כל המבנה של היקום בספר יצירה. שתמיד, שבנוי על ניגודים, על הפכים, ונקודת האמצע שמחבר ביניהם. האש והמים והחיבור ביניהם. שזה מפה של המציאות, לא רק של הרפבלקית, שלראות כמו תזה, אנטי-תזה, סינתזה, הפכים ואת החיבור ביניהם. השלוש זה מספר מאוד משמעותי. אבל בתוך השלוש כתוב משפט האחרון, ולמשפט שאין לנו ניקוד, אז בגלל שאין ניקוד אנחנו לא יכולים לדעת מהי המשמעות הראשונה, ויותר מזה יש כמה נוסחאות שונות. אז אני אלך לפי הניקוד שניק לזה בהבנה את רב אריה קפלן שוב פעם בפרס המופלא שלו, שזה ספר, ספר וסיפור. ספר זה כתב, ספר זה מספרים, וסיפור זה סיפור. ומה זאת אומרת? ספר זה סיפור, לא? אז הוא רוצה להגיד ספר זה כאילו הכתב. הוא רוצה, הרי מה זה 32 נתיבות פליאות חכמה? ה-32 נתיבות פליאות חכמה זה אותיות, יש את האותיות ויש לך את הספירות, שקצת כמו מספרים. אז לעולם יש אותיות, זה הספר, אותיות הספר, אותיות מרכיבים את הספר. והספר זה מספרים, שבשניהם זה מימדים שונים של המציאות. האותיות והמספר, הוא רואה שזה אותיות, זה כאילו האיכות, אתה יכול לתאר משהו, והספר זה הכמות. והחיבור ביניהם זה סיפור. עכשיו לענות לשאלה של סיוון, למה סיפור זה שונה מספר? אז נגיד עוד איזה חיבור שעושה כאן. ספר יצירה הוא גם המקור של הרעיון של עולם, שנה ונפש. ורפקת אומר, עולם זה כמו ספר. עולם, אני מסתכל על העולם, על המציאות, ואני יכול לתאר אותו באותיות, במילים, ספר. ושנה, שמימד הזמן, זה ספר. ושנה, מימד הזמן, זה כנגד ספר, שיש משהו במספרים, 1, 2, 3, 4, כמו הזמן, שכל הזמן נמצא באיזושהי תנועתיות. הוא אומר, חיבור בין איכות וכמות, חיבור בין אותיות והמספרים, חיבור בין עולם ושנה מביא אותי לנפש. מה זה סיפור? סיפור זה נפש. זה, שאלת, מה ההבדל בין ספר וסיפור? סיפור זה משהו חי, סיפור זה משהו דינמי, סיפור טוב, זה מסר בעולם. יש לי ספר, ספר שנקרא החיים כסיפור, נכון? לא כתבתי חיים כספר, חיים כסיפור. הסיפור זה הנפש, זה החיות, זה משהו מעבר. ולכן חלק של התיאולוגיה הנגנית הוא על המקום של הסיפור בחיים, ביקום והכל, אבל חלק, בוודאי חלק של
ולכן שמחה גדולה שבספר יצירה בתכלס מה כתוב? עולם נברא בשלושה ספרים, בספר ספר וסיפור. עולם נוצר על ידי סיפור, לספר סיפור זה לברוא עולמות. הסיפור לפעמים נותן מבט על המציאות והוא עצמו יוצר מציאות. ולהגיד הקדוש ברוך הוא מספר סיפור מגדול. ואנחנו כולם חלק של הסיפור הגדול שלו. אגב, זה גם נכון בתורה. יש חושבים שהתורה זה ספר חוקים שיש בו סיפורים. אפשר להגיד שהתורה זה סיפור. חלק של הסיפור, יש כל מיני חוקים, אבל התורה זה סיפור, והעולם הוא סיפור. והקדוש ברוך הוא מספר סיפור, הוא מספר סיפורים הגדולים. גדול. אז חלק של החיים, המידה מול החיים, זה החיים כסיפור. טוב. אז נראה לי שעד כאן למדנו את המשנה הראשונה, שמקווה כשהתחלנו בדרכנו, זה דבר קשה לפינוח, דבר אולי חוסר משמעות. ועכשיו אני מקווה שאנחנו יוצאים מכאן שלבין, למעשה יש כאן אמירה משמעותית ואמירה שהוא מובנת. יש לנו עוד קצת זמן, אז אולי נעבור כבר למשנה בית. משנה בית, עשר ספירות בלימה ו-22 אותיות יסוד, שלוש אמהות ו-7 כפולות ו-12 פשוטות. למעשה זה כותרת לכל הספר. עשר ספירות בלימה זה הנושא וכותרת שנמצא בכל במשניות רבות בפרק א', שנושא זה הספירות. ואותיות יסוד זה הנושא של פרק ב' עד ו', אחרי דיבור כללי על האותיות, יהיה פרק שמוקדש לשלושת אמהות, 1-7 כפולות, 1-12 כפולות. אמהות. כן, mothers. כן. ויש את ה... עכשיו אולי נדבר על המושגים כאן. יש כאן, כל הקבלה עוסקת בספירות, והנה כאן אתם קוראים את המקור, את ההופעה הקדומה, קדומה אולי במאות שנים, של המילה ספירה. אז אנחנו נגיד כמה פירושים, מה זאת המילה ספירה. וכמה שיותר, אנחנו נעשה את זה מתוך התבוננות במילה עצמה, ברקע תנכי, שהתנך זה ספר גדול שעומד ברקע של ספר יצירה, או מתוך דברים שנמצאים בספר עצמו. גם ננסה לענות השאלה, מה זאת בלימה? הספירה. מה יכול להיות המילה ספירה? מה זה, איזה מילים זה משוחח עם המילה ספירה? אז קודם כל, ספוילר מתוך שאתה מכיר את המשנה הקודמת. משמעות אחת של ספירה אולי זה מספר. אנחנו כבר נראה במשנה הבאה יאמר עשר ספירות בלימה במספר עשר אצבעות. אז יש משמעות אחת של ספירה כמספר, וזה יכול בפתחה נשמע קצת מחזב, מה הספירות? חשבתי זה איזה סוד כמוס גדול ונשכב, ספירות זה קשור למספר, מה יש להתרגש ממספרים? אבל חלק של המסר, שוב פעם, חלק של המסר ותפיסה קבלית זה דבר באמת פשוטים. חלק של האתגר הגדול של הספר הוא איך המציאות עובר מאחדות, מאחד, או אפילו ממה שניסוח בספר יצירה של לפני אחד מה אתה סופר, המציאות שהוא לפני איזה פיצול, לעולם מלא ריבוי. וזה החלק של כל הניסיונות, כל העבודה של קבלה, לעבור ממציאות לפני מספרים, לפני ריבוי, למציאות מגוונת מלא ריבוי. להבין את המעבר הזה, ולהבין את המעבר הזה יכול לאפשר איך העולם, עם כל הריבוי שלו, מוגן, מושרש בתוך המציאות שהוא לפני המספרים, זה הדבר הגדול שאנחנו צריכים להבין. ולכן ספירות כמה שיכניס את הריבוי למציאות
ואיך הכניס את הריבוי המציאות, זה דבר עם חשיבות בלתי רגילה. אז כיוון אחד של ספירות זה קשור למספר. כיוון אחר, שוב פעם, כמו מה שראינו את זה בסוף משנה קודמת, סיפור, שספירות קשור לסיפור. השמיים מספרים כבוד אל. הספירות הם מספרים. הם מספרים את כבוד שמיים. אז יש אלמנט של כלומר זה לא סותר. הספירות זה גם ספירה, מספרים, ריבוי, וזה גם סיפור. זה גם מה שמספר, מה שספר את הכבוד של מעלה, שדרכו מספרים את הסיפור של העולם. הספירות זה גם סיפור. ויש את המשמעות נוספת לספירה, שלא מופיע במשנה א', ולכן זה יאתגר אתכם לדעת קצת תנ"ך. מה עוד משמעות של מילה ספירה? יפה, תסביר למה. ספיר זה דבר מאיר, ספירות זה אורות, כל הכתיבה של הרב קוק, אורות הקודש, אורות התשובה, תמיד אורות. תמיד החוויה הגדולה שמרחב אלוהי מאיר על המציאות. והספירות הן אורות שמאירות. ולכן ספירות קשור לספיר. ולא רק כתוב, וספציפית קשור לספיר ולא אורות. בגלל, למה דווקא בחרו ספיר וספירות כאופן להגדיר את מה שחושף את האורות של מעלה? נו, מצווה גורד, מצווה, תסביר למה דווקא ספיר? איפה נמצא ספיר בתנ"ך? במעשה מרכבה. הרי ספר יצירה עוסקת במעשה מרכבה, בסודות התורה. מעשה מרכבה, פרק א' של יחזקאל, זה מופיע גם בעוד מקומות, גם בהר סיני. בהר סיני, עמידה, רואים את ה... הנה, אני אביא את הפסוקים, יש לי את זה. אז למה שזה מה, אני צריך להוריד את ה... לצמצם ולהוריד, יש את כל הפסוקים כאן. יש את, קודם כל בהר סיני, ויראו את אלוהי ישראל. ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר. ויחזקאל במעשה מרכבה וממעל רקיע אשר ראשם כמראה אבן ספיר, דמות כיסא. ודמות הכיסא דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. ובפרק י' ביחזקאל והנה אל הרקיע של ראש הקרובים כאבן ספיר. ולכן בהתבוננות של הנביאים על המציאות אלוהית, החוויה שלהם, ויחזקאל יוזכר בהמשך ספר יצירה, ורואים את כאבן ספיר, כמו אבן יקרה שמביא אורות. ולכן למדנו שלושה משמעויות. כן. מקסים, אף פעם לא חשבתי על זה. פנטסטי. אז אני, הנה, בוא, אני כבר רושם את זה. כן, מה שמך? משה. מה? חדד. רגע, כל משפחה ליחזקאל וכל... לא, אוקיי. טוב, הצלחים להרבה חדדים בישיבה כאן. טוב, את ה... וואי, אז זה, כן, ממש יוצא מצוין, הנה, אין שיר ולפני, הנה, ספר יצירה, זה באמת, כן, באמת חידוש טוב, זה כבר יפיעו בסבב חדש, בעוד שנה, שאבן אבן יקרה, הרי עם הספירות, הם נחקקו, נכון? הדימוי שאנחנו יכולים, הספירות, לא, דווקא לא רוצה לשמש מילה ברה שקצת מבלבל, שאדם יכול לחשוב שזה משהו מנותק, אלא היות שזה הצלה, אז הוא נחקק ממה שיש, וזה מאוד מתאים לאבן יקר שמתוך האבן נחקק, פנטסטי. טוב, אז אנחנו יודעים מה זה ספירות. עכשיו אנחנו סוגרים את זה עם בלימה.
גם בבלימה יש ריבוי פרשניות, וריבוי פרשניות זה מדברים הכי יפים מהשפה, זה לא צריך לראות מה נכון, מה לא, לא נכון. מה זאת אומרת סבירות בלימה? מה זה המילה בלימה? פירוש אחד, בלימה, בלימה משות. להבין שהסבירות זה לא משהו ממשי, אלא זה משהו בלי, בלי ממשות. ואם כן, זה לקוח מאיזה פסוק בתנך? יפה, תולה ארץ על בלימה. שוב פעם, זה הארץ הקונקרטי, המוגדר המעשי, תלוי על בלימה, תלוי על הדבר הלא ממשי. ועולם, בהקדמה של אידי רבא נאמר, עולם קיים על הסוד. הסוד, הדבר הלא מוגדר, לא ממשי, הוא תשתית שעליו עומד העולם. אז הלא ממשי, הבלימה, על זה עומד העולם. וניתן אולי להבין את זה כפי שדיברנו קודם. המציאות מוגדרת הוא מצומצמת. חכמה גולם. משהו גולמי יכול להיות הדבר שממנו ייבנה ויווצר כל מיני נתיבות, כל מיני דברים שונים. ולכן עולם המוגדר תולה על בלימה, על הדבר לא מוגדר. וזה מביא אותנו גם לפרש השני. המילה בלימה מופיע בעוד מקום בספר יצירה, מלשון של לבלום. וגם זה נכון, היצירה והבלימה הולכים ביחד. כל תנועה לקרות ליצור דורש איזה בלימה. וכל יצירה צריך איזה הגבלות. איך המתאמינים פעם נתן איזה משל, דוגמה, משל, דרך מאוד טובה לבטא שהיצירה והבלימה הולכים ביחד. שיש לי דף ריק. בדף ריק יש אין, אוקיי, סליחה, יש אין ספור אפשרויות על מה אפשר לעשות כאן. אבל אני, האומן, מגיע ליצור. אני עושה את התנועה הראשונה. התחלתי תהליך היצירה. התחלתי ליצור איזה תמונה. מה שכמעט דבר יחיד שאני יודע לעשות זה איזה משהו כזה. שלא התקדם, לא התקדם בעבר לזה. אבל בכל מה ש... עשיתי יצירה כאן, אבל כל קו שאני יוצר הוא גם בולם, הוא גם בולם את האפשרויות. ועד שאתה גומר לגמרי את היצירה, וזהו, כבר אין מקום, בלמתי את הכל. הכל מוגדר וכבר, במציאות כבר לא פתוחה. אז היצירה והבלימה הולכים ביחד. לפעמים יש איזה רווקים שלא מצליחים להתחתן. שלהיות רווק מבוקש עם רשימה ארוכה ארוכה של נשים ושרק רוצים לפגוש אותך והכל, זה משהו מאוד אינסופי. אבל אם אתה לא תתחתן עם אחת מהם ולא תצליח ליצור שום דבר בחיים, וזה הדבר שמאוד קשה, את הריבוי אפשרויות זה משהו מרגש. וכל פעם, אבל כל תנועה ליצירה דורשת מאדם לבלום את עצמו, להתחיל איזושהי תנועה שמצמצמת את עצמו, מצמצמת את המציאות, ולכן שתי התנועות האלו תמיד הולכים ביחד, היצירה והבלימה. ואחת מהבעיות של העולם שבו אנחנו חיים, אנשים לא רוצים לצמצם את עצמם, לא רוצים להתחייב, לא רוצים לבחור באיזה נתיב ולקחת אחריות עליו וללכת קדימה איתו. ולכן לפעמים משאים את אפשרות פתוחות, אבל העולם הפך להיות עולם הרבה יותר פתוח, אבל עם הרבה פחות יצירה. זהו, אז למדנו היום על יצירה ועל הבלימה, למדנו על הספירות, למדנו על מה שמעל השמות, ולמדנו על סיפור. סוף דבר, הכל נשמע, את האלוהים יראה, ואת מצוותיו שמור.